ובסוף אני מבקש לומר כמה דברים על הסרטון המביש וכל מה שקשור בו. אני ביקשתי להראות את הסרטון הזה בקבינט, הדבר הזה ידוע. אני חשבתי חשוב להבהיר עד כמה הקבוצה הזאת קיצונית, לדעתי קיצונית ושולית, בוודאי אינה מייצגת את הציונות הדתית, לראיה האמירות החזקות, הברורות והחדות של המנהיגים הפוליטיים ושל הרבנים, ששללו את הכפירה שלה במדינה ואת החתירה שלה נגד המדינה וערכיה. ולכן לנסות לחבר את הציונות הדתית עם הקבוצה הזאת זה דבר שעושה עוול גדול מאוד לציבור יקר שנאמן למדינה, תורם למדינה, תורם לצה"ל, תורם למדינות, ליחידות המובחרות ביותר בצה"ל. אני מבקש לעשות את ההבחנה הזאת. אבל אני חושב שיש דבר נוסף שצריך להבין. השבק עושה כאן עבודה חשובה ביותר. השבק על כל זרועותיו עושה כאן עבודה חשובה ביותר. הוא פועל לפי החוק, הוא פועל תחת פיקוח משפטי, הוא פועל בהתאם למדינות הממשלה להילחם בטרור באשר הוא, וכך אנחנו עושים. איננו מוכנים לקבל טרור ורצח מכל צד שהוא. ועם זאת אני רוצה להגיד מה ההבדל. הטרור הערבי שתוקף אותנו בלי הרף, ואנחנו נלחמים בו ללא לאות ובלי הגבלות, הטרור הזה הוא קודם כל בהיקף הרבה יותר גדול, אין מה להשוות. ושנית, יש דבר נוסף. בעוד שכאן, בממשלה ובציבוריות שלנו, כל הגופים וכל המנהיגים יצאו נגד התופעות של טרור יהודי, שם, אצלנו מגנים, שם משבחים. ברשות הפלסטינית קוראים לכבודם כיכרות, רחובות, משלמים להם משכורות, ויש הבדל עצום בין הגישה הבריאה של החברה הישראלית והדמוקרטיה הישראלית, ששוללת טרור, מגנה טרור ופועלת נגד טרור, לעומת הרשות הפלסטינית שלצערי מעודדת טרור ומסיתה לטרור. אני מציע לשמור את ההבחנות האלה גם כן, בשעה שאנחנו נלחמים בטרור ובמסיתים באשר הם. תודה רבה.